משחק חמישי, זכרתי מילים, ידע כללי. מטרות לימודיות, פענוח מילים בקריאה מהירה, צילום וזיכרון של המילה הכתובה, והעשרת הידע. המשחק מכיל 40 קלפי משחק, דף הוראות, 16 קלפי ניקוד ו5 קלפי משימות. הוראות המשחק, מספר משתתפים 2. מטרת המשחק, לזכור כמה שיותר מילים. הכנת המשחק, מערבבים את קלפי המילים ומניחים אותם במרכז. מניחים במרכז גם את קלפי הניקוד, הקלפים עם סימון הגביע 4 נקודות ו5 נקודות, ואת קלפי הסתרה הסגולים. מהלך המשחק, השחקן המתחיל לוקח קלף מהקופה, מסתכל בצד עם הכיתוב הסגול, בלי התמונות, קורא את המילים הכתובות בו, ומנסה לזכור כמה שיותר מהן. שימו לב שיש נושא לכל קלף. המשתתף השני סופר עד 20 לאט ובשקט. וכאשר הוא מסיים לספור, הוא קורא עצור. כעת הקלף עובר לשחקן השני. הוא מסתכל על הצד המאויר, ומסתיר בעזרת קלף ההסתרה את המילים בצד הסגול. השחקן שהתחיל מנסה להיזכר בכמה שיותר מילים מהקלף שקרא, ואומר אותן בקול רם. המשתתף השני מסתכל בצד המאויר ובודק אם המילים מופיעות בו. לאחר שהשחקן שהתחיל מסיים, הוא לוקח קלף ניקוד בהתאם למספר המילים שזכר. אם זכר 4 מילים, הוא מקבל את קלף הגביע 4. אם זכר את כל המילים, הוא מקבל את קלף הגביע 5 וזוכה בתור נוסף. לאחר ספירת הנקודות, מתחלפים בתפקידים. המשחק נמשך עד שאין עוד קלפי נקודות. כל שחקן סופר את מספר הנקודות שצבר. המנצח, השחקן עם מספר הנקודות הגבוה ביותר. קלפי משימות. יש 5 קלפי משימות במשחק שאפשר לשחק בהם ולהמשיך את